אפשר, אנחנו מאשרים. מתבלק במרכז המגרש, גם בלוסום גיים והנטר. מבט אל המזכירות, יש אישור. על הכדורסל. קיילן לוקאס עם הכדור הראשון בהתמודדות. ג'ו אלכסנדר מול קספי, והוא נשאר אצל לוקאס. נסה לקחת את אלייג'ה בריינט, לסל לא מצליח. סקוט, מוציא החוצה. ווטרס, סוף שעון, ארבע לזרוק, דיפלקשן של קספי, משאיר שלוש שניות ושש עשיריות בלבד להתקפה בלבן. מכבי פותחים עם אנטר, אנחנו לא זוכרים את זה הרבה זמן, היה זיזיץ', אבל שני פורורדים, קספי, בלייזר, מכניסים אתלטיות, חוכמת משחק. מה עושים בשלוש שניות וחצי? נותנים לווטרס לג'אמפ מחצי מרחק, מדויק. אולי זה סימן טוב לנהריה שהבחור הזה שהיה מצוין בעונה הקודמת, מעבר לדברים, אוף דה קורט או ההתנהגויות, את התפוקה הוא נתן. כבר שנה במשחק הזה למכבי תל אביב. ג'ונס היה בפינה פנוי לגמרי, ויתר על האופציה לזרוק, מעדיף את קספי לאחד על אחד מול אלכסנדר. ג'ו נותן לו שם חזה, נותן לו שם גוף. אחד השופטים אומר, זמת קצת. כן, אז קודם כל נהריה התנפלו על הפיק אנד רול של בריינט, ואז הכדור זז לג'ון שוויתר על הכלייה ונתן לבידוד לקספי שמושך עבירות באומנות. אנטר משאיר את זה לג'ונס. קספי לוקח את החדירה הזאת פנימה ויוצא לו קצת עקום, יש לו כדור חוזר וביד שמאל זה יוצא עוד יותר עקום, וג'ו אלכסנדר נותן לו את המבט של אתה לא יכול לקחת אותי ככה לסל. ג'ו אלכסנדר גופנית חזק מאוד, כן, חזק מאוד, ומעבר לכוח שלו אנחנו יודעים עובדתית שהוא העלה כמה וכמה קילוגרמים בקיץ האחרון, או למעשה מאז תחילת פגרת הקורונה או משבר הקורונה. ג'ונס חצי מרחק, לא מדויק, ריבאונד, קספי נאבק שם עם בלייזר, מקפיץ לאיזה לו פעם, פעמיים, עולה בלייזר! שם את השתיים הראשונות של מכבי תל אביב. אוז בלייזר, אנחנו אומרים את זה כמעט כל שידור, את הקריירה שלו התחיל כ-5, וגם כשהוא עבר להיות 4 באפולה בליגה השנייה, ריבאונד התקפה הוא תמיד תקף. אלייג'ה בריינט ידע פה לחטוף את הכדור. דרך קספי, מוציאים קדימה את הנטר בתוך הצבע, בלייזר מהפינה פנוי לשלושה, מדויק, אוז בלייזר. פתח גם נגד הפועל חיפה, אם אתה זוכר, לפני כמה ימים בסערה. פותח גם את המשחק הזה מצוין, עם השלשה הראשונה במשחק. שתי דקות פנימה, אנחנו עם ג'רון בלוסום גיים. דבון סקוט. לוקאס, יופי של כדור לסקוט. וואה. אנחנו מקווים שאין פה איזושהי פציעה, אין פה איזשהו קרסול, אין פה איזשהו ברך. אבל סקוט בסדר, סקוט בסדר. אז קודם כל, בגלגול הזה צריך לראות את אוז בלייזר. אם הוא מתייצב שנייה לפני זה, הוא גם לוקח פאול מתקיף. כי זה בדיוק הסיפור של ההגנה. סקוט דרך שם לא טוב על רגל שמאל, שככה לרגע התעקמה. אבל הוא בסדר, הוא מתייצב לזריקות העונשין. בחור גדול דבון סקוט, בן 26, 2.06. בעונה הקודמת שיחק בהפועל אילת. ידע לייצר בסיום העונה שעברה 15, כמעט 16 נקודות בממוצע למשחק עם כמעט 8 ריבאונדים. משחק בליגה האוסטרלית, בליגה בארגנטינה. גם שם ייצר 15 נקודות למשחק. ברזיל זה הסיפור, MVP סנטר העונה בברזיל. למה אני מציין את זה? כי זו ליגה פיזית מאוד גיל. הליגה הברזילאית זה קטן עליו פה המגעים האלה. 5-3 מכבי תל אביב. קספי פעיל בכל ההתקפות בכחול, עכשיו הוא משחרר לגמרי פנוי את אלייג'ה בריינט לשלושה מדויקת, ולידינו הספסל הצהוב, מבסוט. אירופלוס עם מחיאות הכפיים לחבר'ה שלו. ופה פשוט הלך הכדור לקיילן לוקאס. שים לב רק לחוכמת המשחק של קספי, בגלגול הקצר הזה, הנה פה יש את הפיק אנד רול, מקבל, פותח החוצה עכשיו, מקבץ את ההגנה, אין שום סיבה לקיילן לוקאס לעזור על זה. בריינט, דרך ג'ונס, ווטר שם שם שתי ידיים ויודע עוד לפני השריקה שהוא עשה פה עבירה. עירוני נהריה במחזור האחרון מפסידה בחוץ לבאר שבע, בקונחייה 80-104 עם 3 מ-17 מחוץ לקשת ו-18 איבודי כדור.
לא עזרו 25 נקודות של דבן סקוט ו-21 של לוקאס, גם אלכסנדר היה טוב עם 15, אבל כאמור, ניסה בקונחייה. הנה ההחטאה מחוץ לקשת של הכפולים, אבל הריבאונד מגיע לקספי דרך פלייזר. קספי עושה הכל נכון, אנטר עושה הכל מדויק. כן, מקיפים את ריבאונד ההתקפה, נהריה מרוכזת בתרגילים של מכבי. אני רואה כל סימון, מסתכלים לספסל, אבל הדברים הקטנים הם אלה שחשובים, הסגירה לריבאונד. אלכסנדר הוציא עבירה מקספי, ויש שם הטרשטוק. זה היה גם בדרך להגנה בפוזיישן הקודם. זה היה בפוזיישן הראשון, אלה. נכון. ממש מהטיפ-אוף, טרשטוק. מבטים, אף לאף, מעקוב בעניין. אנחנו מעקוב או שהמצלמה? אנחנו זה המצלמה. כן. ווטרס, לשלוש, שמאלה מדי. רצה עבירה, טען שהיה שם איזשהו מגע. דלק אומר, לא היה כלום. והנה כבר חילוף ראשון במשחק הזה, 3:20 פנימה. אלויארו על המשפצת של עומרי קספי, שאנחנו יודעים שהדקות שלו יהיו מדודות לאורך המשחקים הקרובים, כמו שהיה מול הפועל חיפה, כך גם הערב. ג'ונס שולח את הנטר למטה, מבקש את בריינט בפיק אנד רול. בלייזר יוצא טוב מהחסימה, אבל לא מרים את הזריקה. שבע לאלתר עכשיו. שונה 24, מראה עכשיו רק 3. ג'ונס לוקח את סקוט לסל. לא יוצא לו מזה כלום. כן, יוצא לו מזה ריבאונד. עוד ריבאונד. איך שהוא. ריבאונד של מזל. אנטר! איזה כדור הוא מקבל מאליי ז'בריינט. ודני פרנקו אומר, אוקיי, פתיחה כזאת זה לא טוב. כי אתה במינוס 9 אחרי 3 דקות. ו-56 שניות, בזק זמן. השידור בחסות טורנדו סמארט אסקיו וי-פיי, עם וי-פיי מובנה לשליטה מרחוק. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. מי אתה שהמשחק ייגבר בתיקו? וגם מילה? אני! לא תשלח. איך תיקח? הלב רעב לאסיה, אסיה, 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 אסיה. מי שלוש יוצא אל דן, מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אל דן. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. גם אוטלו אנטר צריך את המשחק הזה שידליק אותו, שיחזיר אותו, שייתן לו את הביטחון בחזרה. אוטלו אנטר הייתה הפתעה גדולה בשנה שלו, לא בגלל היכולות, כי בקבוצות שהוא שיחק תמיד הוא היה, איך אומרים, בדקות, עד 20 דקות, מחליף פה ומחליף פה, וידע לסחוב עונות שלמות. ופתאום בעונה הקודמת, בלעדיו, לא צומח דשא, 30, 35 דקות, באיזשהו שלב זה, אתה יודע, בגיל שלו, אז פה יש את זיזיץ' ומחלקים דקות, אבל זה משחק שיכול לפתוח אותו בחזרה. 4 דקות בתוך ההתמודדות. זה אומר שהקבוצה בלבן עד עכשיו קלעה פחות מנקודה לדקה. לוקאס מאבד את הכדור הזה, וג'ונס עכשיו לבד כל הדרך אל הלאה. מכבי תל אביב לוחצת אגרסיבית בחדה ומפוקסת. טיפול יפה בפיק אנד רול עם רוטציה טובה. ג'ונס נכנס לקו המסירה, חטף ללאה פקל. מסירה לא מתאימה לקליל לוקאס. אז הנה לוקאס עכשיו לוקח את כל הכחולים לסל. אחד מהם עושה עליו עבירה, זה אלייג'ה בריינט. אנחנו קוראים לכם לבחור MVP בהתמודדות הזאת, בפעם הראשונה הערב. אתם בוחרים את השחקן המצטיין, שולחים את השם שלו ואת המידע המצטיין לפייסבוק של ערוץ המסנג'ר, ושולחים לשובה, מתנת. ירי צ'רצון, ליגה אחת מעל כולם, להשיג באתרים ובחנויות השעונים המובחרות. פדישון, לך על ההנטר. הנטר. אל תהיה ילד. תתעוררו! עכשיו באפליקציית סונול. ליטר בנזין 95 רק ב5.25 שקלים. סונול. נגמר הגז? יש קונטרול פלוס, שירות דיגיטלי המטריע כשנגמר הגז ומזמין בלון חדש. לוקאס מדייק רק בזריקה אחת מתוך השתיים שלו מקו העונשין, אבל זה עדיין יתרון דו ספרתי לכחולים. עוד לא הגענו למחצית הרבע הראשון, וגם הלחץ הלבן היה עקר בתחילת הפוזיישן הזה. חותך שם הבלייזר יפה מאוד למחצית הדנק אחרי מסירה נהדרת של ג'ונס, ופה לידינו ככה הבלייזר אומר להעמיד בלק, עשו עליה עבירה.
בכל מקרה, עוד כדור חוזר התקפי של מכבי תל אביב. קלויארו מחפש את הנטר, מוצא אותו על בלוסום גם. שש נזרוק בהתקפה כחולה, הנטר מודע לעניין הזה, מסירה באלכסון לבלייזר, מרים את השלשה, לא מדויק. סוף כל סוף רימאונד הגנה. זה קדימה, קיילין לוקאס, הנה אלכסנדר, על בלייזר, גבוה וחזק ממנו, לוקח אותו לסל, בקלות, ג'ו אלכסנדר. אנחנו מדברים על אוז בלייזר, שטוב מאוד בליגה, קיבל גם צ'אנס ביורוליג במשחק אחד והרע, אבל לא יציב עדיין, וכדי לקנות את המעמד גם ליורוליג, שיאניס יסמוך עליו, הוא חייב בהגנה אינדיבידואלית לדעת לטפל בפאוור פורוורדס גבוהים. גבוהים וחזקים, במקרה הזה. ג'ונס, איזה יופי מטייל, אבל מחליט עליה. והנה לוקאס. מול אלייג'ה בריינט. נתקל עכשיו גם בהנטר, שמוריד לו את הראש. ואלו שתי זריקות לקיילן לוקאס, אז נראית קצת אחרת נעריה מעט פסק הזמן של פרנקו. הנה, בוא נראה, ג'ו אלכסנדר מקבל על אוז בלייזר את הכדור. אחרי, בוא נראה את הרוטציה איך היא זזה. כן, היינו בטוחים שאנחנו נראה את הפוסט-אפ, אבל אתה יודע, חטיפה זה יותר יפה מפוסט-אפ וסל של ג'ו אלכסנדר. זה איננו מהלך יפה בלי קשר. לוקאס, אתם יודעים, לאט לאט לצפור את הנקודות שלו. מהקו זו גם דרך, עכשיו לוקאס כבר עם 3-4 מהטווח הזה, והפרש דו ספרתי של 11 יורד לו עכשיו ל-6. לחץ שמנסה למנוע את הכדור מג'ונס, אבל זה רך וקל מדי. ג'ונס, ואלי שבריין. עוד אינדוף ועוד מסירה עם ג'ונס. עכשיו זו מסירה לא מספיק טובה לבלייזר, אבל הוא משתלט עליה כדויה, רואים מה אתה היה עם החדירה, כדור נע יפה, שחקן פנוי. אלייג'ה בריינט, שלשה שנייה שלו כבר. קצת נאיביות, גיל, כי הכדור זז מסביב, יש מספיק זמן להיכנס לקו מסירה ולמנוע את הקצ'ן שוט הקל הזה. שחרור מהיר של אלייג'ה בריינט, ניתן לו את זה. בינתיים ג'ון דיברטולומיאו לידינו, מיד ייכנס, שווטרס מנסה לנער מעליו את ג'ונס. ג'ונס אבל בחור חזק. אלכסנדר ל-3, אלכסנדר מדייק. אתה היית איתו בתחרות קליעה, לא? אני הייתי איתו בתחרות החיובים. על זה בנו לך נעריה, ומאז אתה יודע. האלוף הבלתי מעורער של חיובי הקורונה, נקרא לזה כך. ג'ו אלכסנדר, לקלוע הוא יודע, בטח כשהוא פנוי. קלויארו, איזה יופי הוא עובד, על שחקן נמוך ממנו וחלש ממנו. הוא שם 2. אבל גם ההגנה צריכה לקרוא את המצבים האלה. מעבר לזה שווטרס קיבל מכה לפני זה, בקושי זז, הוא מפנה ומחפש את העזרה, אבל עוברים לצד שני במקום לבוא ולעזור. 3 דקות לסיום הרבע הראשון, 8 הפרש, תל אביב. לוקאס עכשיו, פתאום מוצא רגע את התעלה. קיילן לוקאס, כישרון. זה לא חדש, וזה יפה לראות. כן, שתי הקבוצות מנסות להביא גארד לגארד להכריע חילוף. בריינט, סוגרים לו את הימין. מוצאים מסירה שבורחת בין הרגליים של אוז בלייזר. חילוף כפול למכבי תל אביב. ג'ון די ובנדר על הפרקט. בואו נראה את הסל של לוקאס, אז קודם כל הסוויץ' ראשון, בואו נסוויץ' שני. חוסר תיאום, כי אוטלו אנטר הראה את עצמו, חיכה שאוז בלייזר התאושש. כשאוטלו אנטר הבין שאוז בלייזר לא שם, אז זה כבר היה מאוחר. גם דורי סער ייכנס בהזדמנות אצל ספרופולוס, שכבר מחליף לא מעט שחקנים למעשה את כולם. הנה המצ'אפ שלנו! וזה גם פאול, ותראה את ג'ו אלכסנדר בשיגעון. אז כמה דברים. קודם כל, להתקיף שחקן שרק נכנס בקרבה, זה אתה יודע שזה... זה ידוע. זה צריך לבוא מהספסל. ויפה מאוד. ופעם שנייה, תגיד, דרגן בנדר, נחייתה. זוז ברגליים, הוא ימני, סגור לו את ימין, נכריח אותו לאמצע, לעזרות. מתחילים לראות מג'ו אלכסנדר את כל הארסנל הישן והטוב שלו. כל הפעם מן הקו, שלושה יש לו בחדירה, יש לו אפילו 2. 7 נקודות בארסנל ו4. בלבד זה ההפרש, ופה כמעט עבירת חצי של בריינט. נראה את החדירה של אלייג'ה ואת הטאצ'י מלוח, כי יש לו, הוא כבר עם 8. סקורר, הוא יודע לשחק את המשחק נכון.
שתי דקות לסיום הרבע הראשון, הולך ומתאזן לו, בטח עם קיילן לוקאס שממשיך לטייל שם ברחבה, אלכסנדר ויתר על השלשה, שוב לוקח את בנדר, וזו עבירה שנייה של בנדר, הוא על, על המגרש, 40 שניות, כבר עשה שתי עבירות, אנחנו קוראים לכם לבחור שחקן להצטיין, אלו הפרטים, בסוף יש שובר, מתן. מצטרפים לפניקס סמארט, רוכשים ביטוח מקיף וחובה ומקבלים עד 48% הנחה בביטוח המקיף. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל מושלם. משחק חוץ? עם הדלקן של פמפי, מתדלקים וחוסכים בכל הארץ. פם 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 פמפי. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר. חילופים אמרנו במכבי תל אביב, אז יש גם הרבה בצד בלבן, אז ג'ו אלכסנדר יורד, אבל שני שחקני אקס מכבי תל אביב בגילי הנוער, אור לאומי וגל גילינסקי על הפרקט, מספר 10 זה גילינסקי, את אור לאומי פנים קצת יותר מוכרות, מספר 9 מספר 12 בכחול, מנהל את ההתקפות של מכבי תל אביב, זהו ג'ון דיבר קולומאו נראה, יש עבירות לתת, אבל לא צריכה להשתמש בעבירות, כי מכבי תל אביב פועל ככה בדלי בעצמה. כן, זו פעם שנייה שלא מסתדרים עם הלחץ של, של נהריה. גם מקודם היה כמעט חצי של די ברטולומאו, עכשיו גוניסק גדול, ארוך, אפילו את הלחץ. לוקאס, הנה לאומי. ניס כדור לסקוט, מול בנדר, מוציא החוצה לוקאס לשלשה עם הפנים לסל, זה בחוץ. ועושה על הריבאונד. בריינט. מאבד את הכדור הזה, והנה מתפרצת בצד השני, הכדור לבלוסום גיים לבד, כל הדרך שמת עליה, ופתאום זה וואן פוזיישן גיים. כן, הכל בא מההגנה, הריבות רמת ההגנה. יש לנו כאן איזושהי מיני ריצה של נהריה. דקה לסיום הרבע הראשון, עבירת תוקף. זה בנדר? לא. זה אלייג'ה בריינט. נותן פה את המבט למאירסון, וירד עכשיו לספסל. בואו נראה את הסל הקודם, ידיים ארוכות, טובות של סקוט, גילינסקי משתלט על הכדור, ובלוסינגהאם רץ, מסיים את זה. אתה יודע, כשהתקפה העומדת לא הולכת, תעשה את הנקודות במשחק ריצה. הזדמנות אפילו לשוויון מבחינת נהריה, אם תדייק מחוץ לקשת, אבל היא תסתפק, אני מניח, גם בשתיים. לוקאס כמעט מאבד, גילינסקי, עם ההטעיה. סקוט, לא זורק, מעדיף את לאומי, 8 על שון ההתקפה. אור לאומי, מנער מעליו, שומר וחצי, איזה יד לאור לאומי. בכלל במגמת שיפור בחצי שנה, השנה האחרונה, רק נקודה למכבי תל אביב. היידה קאמבק. חייבת להיות עונת פריצה של אור לאומי, פריצה, לא פריצה קלה. די ברטולומאו, יחד עם דורי סער, רוצים לעצור ריצת 12-4 בלבן. אור לאומי עושה עבירה שיש לקבוצה שלו לתת, יש לו אפילו עוד אחת. לנהריה, תראה את אור לאומי. אור לאומי היה בפועל תל אביב, גם בהרצליה ירד, עלה ועדיף לא להישאר שם, הייתה החתמה מרשימה של נהריה, איכשהו מכלל הסיטואציה, אולי הוא באמת עוד קרן אור מקלין לוקאס בסיטואציה שנהריה נמצאת בה. בסך הכל בן 24, אור לאומי. כן, אבל הוא כבר צריך להטביע חותם, להיות שחקן ליגה. לא ריסה. הבדל של 7 שניות בין השעונים, משאיר את אור לאומי מאחוריו, נותן לבנדר כדור נהדר, ובנדר שאתה 2 מטרים ו-11, הדרך לטבעת קצרה. איזו נאיביות, איך אפשר לקבל סאשה כזו? שניות האחרונות של רבע, עוד 5 כאלה, לוקאס רוצה שוויון, אין לו, בלייזר צריך לזרוק מחצי מגרש, זורק! 23, מכבי, 20. רולי נהריה, רבע ראשון צמא. אנחנו נקבל אותו טוב. 8 נקודות, ג'ו אלכסנדר. עד עכשיו הכתיר רק מקו העונשין, קפלן, עדכון. יאניס סטורופולוס מדבר על ריכוז, על חוסר ריכוז ליתר דיוק. אומר לשחקנים, זה מה שפוגע בנו כרגע. מדברים עם השופטים, מאבדים את השחקן שלכם בפוזיישן שאחרי. נכנסים לטרשטוק ואימותים שחקנים של נהריה, עושים פאול למחויב. חבל, בדיוק בגלל דברים כאלו הוא אומר, נהריה חוזרת למשחק. תודה, תודה. בינתיים סל של דורי סער בצד אחד. לוקאס מחטיא בצד השני, אבל יש לו כדור חוזר. סקוט מול בנדר,
לאומי, יופי של כדור, הוא מכניס בין שניים, ועוד כדור בין שניים, התקפה נהדרת. המון סבלנות בהתקפה של נהריה. בפוזיישן הקודם נהריה היו ב-1-3-1 וקיבלו סל בגלל טעות, אבל עכשיו הם כבר באישים. בנדר, שתי עבירות יש לו, כך גם לאלייג'ה בריין דרך אגב, שנמצא על הספסל, והנה בלייזר. עם הפעולה היפה הזאת, שם שתיים, ילך אל הקו, אוהב, אתה יודע, לתקוע את כתף שמאל המגן ולסיים ביד ימין. כן, אז הוא הולך על חיתוך, על קו הבסיס, פלקס קאט שכזה לפוסט-אפ, קצת נאיביות בהגנה, זה מהלך שצריך לדעת לסגור אותו. פתיחה טובה גם של בלייזר למשחק הזה, למרות ההחטאה, הוא על 5 נקודות, רק לאלייג'ה בריין יש יותר. לאומי, לשלשה, לא מדויק, בנדר מנקה, שולח את טיבר טולומיאו, מרים את הראש, יש לו דור יסר בצד ימין, קלויארו נועל את לאומי בעל האותיות, אבל זה הולך לבנדר, מקפיץ את האיש שלו, בלייזר, מרים את השלשה, עוז, בלייזר, גם הוא עכשיו עם 8, ו8 זה גם ההפרש. כן, אבל זה סל שגילינסקי אכל את הטעיה, ניסה לעשות עבירה, לא הבינו לו, שרקו לו מסירה יפה של בנדר, מבוא לביטי. לא יודע, קלאסי. בוא תראה קודם כל איך גלינסקי אוכל את ההטייה, תראה בנדר מקבל, הופ, שאט פייק, חצי כדרור, קיבוץ, כל הדרך, אוז בלייזר מרגיש בטוח מאוד. כן, שחרור מהיר של אוז בלייזר. הוא רוצה לבדוק, תודה. בסדר, אנחנו לבדוק, תרק סמן על עבירה רגילה. טוב, אז רוצים לבדוק אם ארז אדלשטיין צודק או גיל ברק לא יודע. או אולי מרסון צודק שאמר עבירה רגילה וזאת ההחלטה על הפרקט. כן, בבקשה. בסדר, אנחנו כבר נארגן את... תוציא איתו טלו ותכניס את דרגן. את הילוך החוזר, את הילוך החוזר לשופטים. לא, הלך לכדור, הלך לכדור, הלך לכדור. 22 עבירה רגילה. תגובתך, קואץ'. לא יודע, קלאסי. הלו, הלו, תן לי את המילאל של זה. אתה לוקח לי פה טריידמרקים, זה לא ככה. אמנם אנחנו משדרים הרבה ביחד, אבל חכה. לא, תקשיב, איך אתה... שבוע יורוליג וזה, צדקנו כמה פעמים, ופתאום בא עמית בלק. נוריד לו שיבוץ השבוע ביורוליג. צודק, עמית בלק, צודק. 8 הפרש, מכבי תל אביב יכולה לחזור ליתרון דו ספרתי, תעשה נקודות במהלך הזה. הנטר, מחוץ לקשת, הנטר, שוב לבלייזר, מול אור לאומי, מתעקש, מתעקש, נאבק, מאבד, אבל מאבד תוך כדי עבירה, וזו כבר שלישית של נהריה, שלקח לה ברבע הראשון 9 דקות לעשות 3 עבירות, כאן לוקח לה פחות מ2 דקות. כן, אבל זו לא עמדה לעשות פוסט-אפ, אני לא מבין למה עוז מתעקש, תוציא את הכדור החוצה, לך תשפר עמדה. דני פרנקו רוצה עצירה. די ברטולומיאו רוצה נקודות. שוב בלייזר. חצי מרחק ארוך, יוצא לו חלש ו... אוף דריבל על יד שמאל, לא קל בשביל אוז בלייזר. סקוט רוצה על בלייזר, מקבל. נותן לו את הבאמפ, מגיע קרוב לטבעת, אני חושב קל, קל. קל מאוד, קל מאוד, אותו מגרשת שהוא אלכסנדר. תילחם איתו על העמדה, ואם הוא כבר מקבל את הכדור, דפוק לו עבירה ושלום ולהתראות. די ברטולומיאו. כדור נכנס יופי לאנטר, אוטלו מסתובב, איזה יד רכה לאנטר, פשוט מגיש את הכדור הזה ברכות לתוך הטבעת. שוב 8 הפרש, פחות מ-8 דקות להפסקה, אור לאומי הגיע לפינה, לא נלחץ שם יפה, מעביר לסקוט, שוב, ברכות בהגנה כולה, ואור לאומי הרבה אינטליגנציה. יוצר יפה מאוד אור לאומי, מסוכן גם בקליעה, גם בחדירה. יאניס רצה פסק זמן ביטל. יש פסק זמן טלוויזיה? שוב אנטר בתוך הצבע, אבל עוד לפני כן נגיעה ברגל לבנה, תיתן פה 14 חדש. ג'ונס נכנס, על חשבונו של בלייזר. בוא תראה את אורלומי, לוקח שם את דורי סער בקלות, רואה בחצי עין עקומה שם את החיתוך מלמעלה. עומרי כספי על הפרקט. להזכירכם, פתח במשחק, עשה כמה פעולות טובות, שיחק בסך הכל 3.5 דקות. ג'ונס, חצי מרחק, חצה שם הנגיעה, כן, חצה שם נגיעה של המגן. יפה. עמד שם ותזמן את החסימה הזאת כמו שצריך. ואם יהיו פה נקודות בלבן, יהיה פה פסק זמן, ופחול או שלא?
הוא מחכה לטיימאוט טלוויזיה. אה, בבידה. דרך המזכירות אם יש טיימאוט שלנו, בינתיים יש כאן עבירה של סער בקליעה, וווטרס הולך אל הקו. אנחנו ננצל את ההפוגה הזאת, יפור שחקן מצטיין, דרך הפרטים הללו לשובה. גם כשצופים במשחק, נושמים אוויר נקי יותר, עם אקו 2, צלע אקולוגי של טמבור. גראס, המגירה הטובה בעולם, אחריות לכל החיים. גראס. זה לא בלק פריידי סתם, זה דאבל פריידי בעלם. גם הנחות מטורפות וגם כסף בחזרה. שימו לב. אם אתם רוצים לקבל סקופים, אם אתם חייבים להיות הראשונים שנחשפים לפרסום בלעדי, יש לנו פיצ'ר חדש במיוחד בשבילכם באפליקציית ערוץ הספורט. חדר החדשות. המקום בו תקבלו את כל האמת. כל האמת. בזמן אמת. ישירות ממני. ממני. ומכל אנשי ערוץ הספורט. חדר החדשות, עכשיו באפליקציית ערוץ הספורט. דני פרנקו, בן ה-46, עונה שנייה בקבוצה, הגיע אחרי שנתיים באפול תל אביב. החליף את אריק אלפסי שהאמין את הסגולים בארבע השנים לפני כן. אמן בנוער בחולון, אמר באפול תל אביב 9 עונות, בגליל 2, ברמת גן 3 עונות, היה עוזר מאמן תחת איזה מישהו שיושב כאן לצידי, בין היתר. תגיד, חיתנו אותו, תגיד, החמדתם את זה. אני לא חיתנתי עוד אף אחד. קפלן, את מי אתה חיתנת? טוב, אוקיי, כדורסל. קייס ורובולוס מדבר על הגנה, אומר לשחקנים שלו לא יכול להיות שכל מהלך של נערי הכל פיק אנד רול הם מגיעים לזריקה קלה, אנא להעלות רמה בהגנה. עוד לא נרגענו. יפה, נדבר על זה חזרה. עשה עסקה טובה, מה אתה עושה? מצוינת. משפחה למופת, מה קרה לך? ארבע הפרש לטובת מכבי תל אביב, כדור ביד. עם דיבר טולומאו ועבירת תוקף של הנטר, כי כשהחסימה נעצרה אז הוא קצת זז יותר מדי ימינה ושמאלה ולא עמד כמו קיר, ולעשות את זה מטר וחצי מהעיניים של עמית בלק זה מבוא לאיבוד. כל כך הרבה הוראות מהספצד של מכבי, לא רק של ספרופולוס אלא של כל אחד דרך צעדים של אלכסנדר, ופתאום ג'ו הגדול נתקל באוטלו הגדול. וההוראה מהספסל של מכבי הייתה נכונה, כי הרבה קבוצות משחקות עם פוינט גארד ושני שחקנים בפינות קו הפאול, וזה מתחיל במסירה גארד לאייפוסט, ופה צעקו מהספסל דיני אייפוסט. אנחנו לא שומעים הרבה קבוצות בארץ שמבקשות למנוע את המסירה הזאת. שש דקות ורבע להפסקה. כספי מפיק את החסימה, נשאר עם גילינסקי ורוצה להסתדר על הפוסט. כדור דווקא הולך לצד השני לדי ברטולומאו, נכנס תוך הצבע, משחרר את ג'ונס, לא מריץ את השלשה, אין לו ברירה בסוף שעון, כן זורק, כן מחטיא. אבל למטה, עבירה של אור לאומי. זוכרים את הצעדים של ג'ו אלכסנדר? בוא נראה עוד פעם האם באמת היה. אל תגיד לי צעד אפס ולא יודע, תן לי. תסתכל אתה טוב, תסתכל על הרגליים, רגל הציר היא הימנית. על הגבול, אני אגיד לך למה, הוא פשוט הרים את רגל ימין לפני שהכדור שהוא רצה להקפיץ פגש את הרצפה, לא יודע, גבולים מאוד. ג'ונס משאיר לקספי, לא מרים את הזריקה, כן רוצה לבצע את החדירה מול שניים כחולים, מוצא את דורי סר שחותך יפה בלי כדור. קספי מראה לנו בדיוק. איי-קיו כדור סר, יודע בזמן האחרון למצוא את החותכים, אתה צריך לדעת גם לתזמן את החיתור. ווטרס, בלוסום גיים תקוע מול קספי, נותן לו שני במפים, מסתובב, שם את השתיים. מה שאמרנו לגבי אוסבלייזר, גם אומרי קספי לא יכול לתת תפיסה עמוקה כזאת עם סלקל. בלוסום גיים גם נמוך מאומרי. ופה צעדים. חילוף אצל דני פרנקו. בוא תראה פה על קספי, יד אחת. באמפ אחד, נתן לו את הסיבור, הכניס אותו בדיוק למקום שהוא תקוע, לטאצ' הרך, יופי של סל.
צמוד ומעניין בין שרה בינתיים, זה 30-34 מכבי תל אביב עם כדור לבן. מיד כשנשוב מפסק הזמן, גם ניב מסגב ייכנס. אנחנו נצל את ההפוגה להזכיר לכם את חידת המשחק. היא עוסקת בשחקן הראשון ששיחק בשני הקבוצות. האם זה היה לימונד, אולי ססון או חיון או רדוביץ'. אתם שולחים את המילה חידה ואת התשובה שלכם לפייסבוק מסנג'ר של הערוץ, ואולי זוכרים בשובר. מתנה. אינטרנט הסיבים של סלקום, לביצועים חזקים ובמהירות עד ג'יגה אחד. לחוויית גיימינג חנקה יותר. אתה טובה! הלוואה טובה ירושלים מבנק ירושלים, ללקוחות כל הבנקים. אוראו מציגה, נשנושי אוראו שהם כל כך, כל כך... אין פאנץ', יש קראנץ'. חדש, נשנושי אוראו קראנצ'י. פמפי, הדלקן האוניברסלי החכם שחוסך לכם ליטרים של זמן וכסף. פמפי. 99.62 לקבוצה היריבה, שתי דקות והשוויתם. ביטוח רכב. וובי, משווים וקונים ביטוח. Now that Dori Sar seems like a permanent part of your rotation in the league, what do you expect from him to make his next step up in his game? He's okay. I don't want to put pressure on him. We don't need to put pressure on him. The expectations are okay. We don't need to raise the expectations for him. He needs to go step by step to do a good job. It's in a procedure that he needs to, you know, to grow. First of all, as a body. He's very young, but also to grow as a basketball player. So maybe he will have a bad game. Doesn't matter. He needs to learn, and every day that he's participating, he's getting great experiences that will help him to be more complete as a player in the future. מדבר ספרופולוס על דורי סער, אומר אנחנו לא רוצים להלחיץ אותו, המערכת מצפה ממנו לדברים מסוימים, הוא יודע בדיוק מה מצפים ממנו צעד אחר צעד, הוא צריך גם לגדול בגוף פיזית וגם מבחינת כדורסל, הוא שחקן צעיר, כל יום שעובר הוא, כשהוא לוקח בו חלק הוא משתפר, זה טוב. פחות בקטע הזה צריך להסיר את הכובע בפני יאניס, גם ראית איך שהוא דיבר עליו באיזה פסון ובאיזה... עם המון ניסיון מאחוריו, אני יכול לדבר שלפחות ביוון, הרבה שחקנים צעירים התחילו את הדרך אצלו והלכו רחוק. ממש, אני יכול לתת לך רשימת שמות. מה אתה מראה לי פה? פרינטזיס, פאפה ניקולא, פרינטזיס גם לפיני גרשון יש שם חלק ענקי, וסילאידיס, אם זה אחר כך פאפס ויאנקוביץ'. יפה. למה גם פאפה פטרוני, זה שעה בירושלים. עברת על כל הנבחרת היוונית. לא. יפה, יפה. לוקאס חוזר, זה בצד של פרנקו, בצד של ספרופולוס, אנחנו רואים את סנדי כהן על המגרש, חוזר לסגל לאחר שהושעה. על ידי מכבי תל אביב בעקבות התקרית עם המאמן בניצחון על הפועל חיפה, והוא הפסיד את משחק ההפסד לארמני מילאנו. אני אומר פאפה פטרו, אני מדבר לפרפרגולו שהיה בירושלים, כי הוא בא מפניונוס, אני רק לא זוכר אם הוא אימן אותו בפניונוס או לוקה פביצ'ביץ'. לא, זה אתה יודע, תולדות העם היווני. לגמרי תולדות. חמש הפרש, מכבי תל אביב, חמש דקות פחות כמה שניות להפסקה. לוקאס עם אלכסנדר. דומיניק ווטרס, חצי מרחק, יש עליו עבירה בזריקה, והנה, גם כן, גם עכשיו, על כל שחקן שנכנס, כן, פחות או יותר, כי עכשיו נהריה הריצה את משחק שלושת הפיק אנד רולים מצד לצד, לא בטוח שאתה יודע, שמכבי טיפלה בזה נכון בלשון המעטה. למכבי תל אביב יש שלושה שחקנים עם שתי עבירות, גם בריינט, גם הנטר, גם בנדר, בנהריה, לאומי וסקוט, עם שתיים כל אחד. ווטרס משאיר את המשחק הזה צמוד, עם שתי זריקות ראשיים מוצלחות. דומיניק ווטרס עם שש. תראה מה זה, נהריה עם הרכב שלושת הפוינט גרדים שלה. לוקאס, ווטרס ומסגב. ומכבי ממשיכה עם פיק אנד רול. ג'ונס, אחורה אגב לבנדר. כספי רוצה, לא מקבל. ג'ונס עכשיו בסוף שעון מול אלכסנדר, נותן לקספי בפינה, חותך, נכנס לתוך הצבע, עומרי קספי צריכה לבוא זריקה עכשיו. בא מאוחר מדי, עבירה אין, מתפרץ בצד השני, יש. ווטרס מרים את הראש, מסגב ברחוק, מסמן. כדור הולך דווקא בקרוב לבלוסום גיים. אם קספי מרגיש בנוח עליו, בפעם השנייה כבר לוקח אותו על הטבעת. ומניח לו עוד שתיים על הפרצוף, ארז. כן, ונגיד, ונגיד עוד פעם. ונגיד עוד פעם, עומרי היה צריך לעצור את זה. ותראה...
בנדר. אוקיי, יצא מזה סל, אבל אם ניב מסגב שומר את אלאג'י הבריינט, אז אני לא צריך להגיד לך מה צריך לעשות. אלכסנדר, מול בנדר, עם ג'ו אלכסנדר, יש לו 10 נקודות, יחד עם בלייזר, לכל אחד מהם 10. גיל, ככל שהמשחק פשוט יותר, לג'ו אלכסנדר קל יותר. ג'ונס עכשיו. תגיד, פוסט-אפ לאלאג'יה בריינט, תן לו את הכדור כבר. נקבל, בריינט, תעשה את התנועה. כהן חותך, כהן מסיים יפה. איזה נאיביות, אתה עושה פעולה הגנתית אחת נכונה ואתה לא לוקח את החיתוך בפעם השלישית. לוקאס, רק כחולים מולו. 3 דקות להפסקה, ווטרס נותן לאלכסנדר. כמעט חטיפה שם של ג'ונס, לוקאס מקפיץ את ג'ונס. איזה יופי, קיילן לוקאס. כן, אבל קריס ג'ונס, ראית עזר על המסירה למעלה. איפה ההגנה בצד השני? קספי קצת נתקע, מחכה לטריילר. בנדר, יש לו זמן לכוון, מעדיף את הכנסת הכדור פנימה, אבל יש יד לבנה שמתערב עכשיו לשלושה ושניים בלבן. ווטרס לשלוש, תרשום יתרון לעירוני נהריה. 41-39, המקומיים. כמה קהל יש פה, הגדי חפר הזה צועק בשביל 50 אלף איש. גם זה נכון. פה בנדר, שוב, אתה היה קריאה, אבל אתה יודע שאתה לא בטוח אם אתה רוצה לסיים או למסור, דווקא עם היד החיצונית, עם יד שמאל להגיש את הכדור, וווטרס חוזר להזכיר טיפה את היכולת שלו משנה שעברה, בכל מה שקשור לסיומות. דני אבדיה. אני סופר מתרגש להתחיל מסע חדש, זה באמת משהו היסטורי בשבילי וגם בשביל המדינה. אני אמשיך להיות עם הרגליים על הקרקע ואני אצג הכי בכבוד שיש. טוב, דיברנו על הפוסט-אפים פעמיים על בלייזר ופעמיים על עומרי קספי. עכשיו, אנחנו מכירים את עומרי קספי. עומרי קספי פיזי ושומר, שחקן ציר מצוין. אתה יודע, תוך כדי שאני זה, מישהו מסמס לי מהבית ואומר לי, גיל, הוא היה שומר פוסט-אפ הכי טוב שהיה לנו, לפחות בנבחרת, אני אומר, ופה הוא מקבל. אבל זה קשור, איך אומרים, למהירות תגובה, לעייפות, לביטחון, לרצון לייצר מגע. לא נבהל את נהריה מפיגור דו-ספרתי במהלך המחצית הזאת, אפילו פעמיים נקלעה אליו אם אני לא טועה. מוצאת את עצמה ביתרון, 2 דקות, חצי, להפסקה. שאתה יודע, כל ההתרגשות והלחץ, והנה עוד חטיפה עכשיו של מכבי תל אביב, גם של נהריה, גם זה קורה, ווטרס מניח עוד שתיים, וקרדיט לניב נסגר על הלחץ באזור החצי. הפרש לבן. מכבי תל אביב לא מצליחה מול הרכב שלושת הגרדים להגיע לנקודות שהיא צריכה. תראה את משגב, איך הוא נכנס לגופייה עכשיו של ג'ונס. בריינט משתלט על הכדור בפינה, לא בקלות, אבל לוקח עם אגב את לוקאס פנימה. יש טריילר, זה סנדי כהן, מסיים יפה מאוד, ושוב פעם הפעולה הזאת של שחקן ללא כדור. בדיוק. אבל צריך לדעת לקחת את החיתוך הזה. צריך לשים גוף, אפילו עם הפנים, ולעצור את החיתוך הזה. ווטרס מול בנדר. נרים את זה. דומיניק ווטרס משתלט פה עכשיו על המשחק. עושה מה שהוא רוצה, קולע מכל טווח, הוא כבר על 13 נקודות. שוב, 4 לנערי, הסקור גבוה יש לנו במחצית הזו, הכדור נכנס עכשיו לקלויארו, איזה יופי הוא עובד, בשקט מקפיץ לאי שלו, שם את הנקודות הללו, אנג'לו קלויארו. אנחנו מתקרבים לסיום 20 הדקות הראשונות. לוקאס מגיע לתוך הצבע, מרים את זה קיילן לוקאס. כל גארד שנכנס לצבע עושה נקודות. אורופולוס לידינו סופק כפיים, קלויארו יוצא לו קצר. לוקאס בצבע, תהיה את הלאה ומוריד 70% ל-2 לסביב ה-68. אמרת, כל פוזשן שנהריה רוצה ללכת לצבע היא הולכת בקלות. תראה את הלחץ של משגב. בריינט משאיר אותו מאחוריו, בנדר מרים שלשה, לא מדויק.
שתי זריקות מהירות של קלויארו ובנדר. הלכו פה מהר נערי, היה להם טופו וואן, אבל פרנקו אומר, עזור. בוא נתפוס ציפור אחת. ווטרס נותן את האחסון. חזק מדי. אני הייתי בטוח שהוא עולה לסל, יכול להיות שפחות נוח לו לעלות מכדרור ביד שמאל. ווטרס יורד לספסל עם 13 נקודות בפחות מ-15 דקות, 4 מ-5 ל-2, 3 מ-3 מהשדה, 4 מ-4 מהקו, אחלה מחצית לדומיניק ווטרס. ויש הבדל של 4 שניות גם בין השעונים. דוד אלי תרצה לחתוך קצת בהפרש עם קלויארו. זו עבירה של בלוסום גיים שאין לתת, אין. דווקא למכבי יש אחת לתת? לא, גם למכבי כבר אין. אנחנו בוחרים שחקן מצטיין רגע לפני ההפסקה ללא פרטים, בדרך לשובר מתנת. אכלתם אותי עם כל העמלות האלה, אפשר מבצע? מבצע מיוחד למצטרפים למיטב דש טריי. חדש מפיצה עד, פיצה לבנה עם רוטב שמנת, מעין מוצרלה ופטריות. 1-750-60-70 פיצה עד. הכירו את הסטיילינג החדש שלכם בסלון, שוורץ הום קולקשן, כי לבית שלכם מגיע סטיילינג. לקוחות לאומי, משלמים בנייד ומקבלים החזר בגובה 10% על הקניות עד סוף השנה. לאומי נכנס, גילינסקי יורד לפוזיישן ההתקפי הבא שיהיה לנעריה אחרי הזריקה של קלויארו, וספירופלוס עושה את הסימן, יש לנו עבירה לתת. אז אני טעיתי, וגם השקופית למטה מתראה אתכם, יש למכבי עוד אחת לתת. קלויארו שם את הראשונה. גיל, ואלה המצבים שאתה צריך לדעת לתרגל מתי לעשות את העבירות. והמבין יבין, כי מכבי היה איזה משחק אחד או שניים שעבירות מיותרות שנעשו או לא נעשו, זאת אומרת שעבירות שהיו לתת, נעשו או לא נעשו, סדרו ליריבה ניצחונות. עכשיו פסק הזמן של פרנקו, כי יש 15 שניות ו-6 עשיריות לא להתבלבל פה, ולרדת להפסקה בדילוגים. עד כדי כך. בוא נעיף מבט על הסטטיסטיקה של הרבע השני, רבע לגמרי נעריאני. עם הרבה מתפרצות, הרבה סלים קלים, ובעיקר הרבה ביטחון שהקבוצה של פרנקו צוברת תוך כדי תנועה, תוך כדי הרבע השני הזה. רבע של 27-21 לקבוצה של פרנקו. אז הגנה אולי לא מי יודע מה, אבל ההתקפה עבדה פה שיגעון. ושוב, אנחנו מסתכלים על נתונים מאוד מרשימים של הקבוצה הזאת. קודם כל, היא קולעת 47 נקודות מול מכבי תל אביב. אז לא כל קבוצה באירופה עושה את זה. מעדיף להגיד נעריה קולעת 47 או מכבי סופגת. כי הסיפור זה, אתה יודע מה, אתה פוזיטיבי, אתה הולך לחיוב. אבל זה בא 8-10 נקודות באו מחטיפות על החצי, 8 נקודות באו מפוסט-אפ בתוך הצבע, ואז שאתה מקבל ביטחון, כל הקליעות האלה שאנחנו רגילים לראות את ווטרס, פתאום נכנסות. מה מתכנן? דני פרנקו, תכף נראה, יש לו המון זמן, כמעט התקפה שלמה, לעשות כאן מהלך נבון. כן, אבל אולי צריך להתקיף מהר, כי מכבי יעשו את העבירה. אני מניח שגם על זה מדברים בנעריה בפסק הזמן. לאומי מכניס, לוקאס יקבל, גם מסגב איתו, כך גם בלוסום גיים ואלכסנדר ג'ו. לוקאס רואה את השעון מולו, כתוב עליו 10 מעכשיו. אלכסנדר בא לפיק אנד רול הגבוה, לוקאס משאיר מאחוריו את קלויארו שעושה את העבירה. צפויה משהו. פה אולי היה שווה לעשות דווקא את הפיק אנד רול עם אור לאומי, כדי להביא את דורי סער לחסימה, כי אולי בספיד, במרווח, קליל לוקאס יכול לקחת אותו לסל יותר בקלות. עדיין יש 6 שניות פחות עשירית. לעשות פה נקודות בלבן, לאומי מחפש למי להכניס, מי בא לקבל, בלוסום גיים, מחזיר ללאומי, 4 שניות, לאומי מול דורי סער, מרגיש בנוח לקחת אותו לסל, עולה גבוה, נחסם שם, בלוסום גיים נאבק, אבל השעון מתאפס לו. 47 נקודות, קולה טירוני נעריה ב-20 דקות, סופגת 45 ממקרונות, ואיך אומרים, הוכיח לי שאי אפשר ללכת עליו עם הידיים הארוכות, יופי.
מחצית שנייה, כבר מתנהלת לה עם גילינסקי שפותח אצל פרנקו, מה שלא קרה בתחילת המשחק. לוקאס לאלכסנדר חופשי לגמרי לשלשה, זה קצר. רג'ה בריינט על הריבאונד. כן, ג'ו אלכסנדר מתפקד עכשיו כ-5, מנסה להוציא את אוטלו אנטר מהצבע. רג'ה בריינט, 2 עליו, ג'ונס פנוי, עוד יותר פנוי, זה קלויארו שמרים את השלשה, קצר. לצידנו צועק יאניס בראבו בראבו, אבל נקודות אין, ריבאונד התקפה יש. אנטר. ג'ונס עכשיו. סייד סטפ, זריקה לא פשוטה, אבל הוא מצליל אותה פנימה. אפשר להגיד מצליל? מצליל. דקה בתוך המחצית השנייה, גילינסקי קצת תקוע, כדור לא פשוט, אבל נשאר בידיים לבנות אצל דומיניק ווטרס. ממצטייני המחצית הראשונה, הכניס כדור פנימה לאלכסנדר בין 3 כחולים. בוא נמסור ג'ו. מגיע קלויארוב, פשוט לוקח לו, הוא גם לא מאחר לרדת להגנה. ריינט משאיר את הכדור הזה, תל אביבי. ג'ונס, פנוי לשלושה מבטר. גלייזר מסמן ברחוק, תנו לי, יש שחקן נמוך ששומר עליי, אבל הולכים על האנטר בקרוב. 6 לזרוק. האנטר עם טורים. 4 לזרוק. האנטר, 2 שניות. אין לו. אלכסנדר, לוקח את הריבאונד הכי רחוק מהסל שאפשר. גילינסקי הוא סטפ, מסתכסך עם עצמו. למה הם מסבכים את המשחק במקום לשחק פשוט? בדיוק. 47, אנחנו 2 דקות בתוך המחצית השנייה, זהו. ג'ונס, יחד איתו בלייזר, בריינט, קלויארו והאנטר. איזה חור שם בצבע, וג'ונס רואה את זה יפה מאוד. בדיוק מול העמדת השידור שלנו, הקאט הזה. כי היום אתה שומר טופלוק, אתה כאילו נועל אותו מכדי שיעלה למעלה, אז הוא עושה פייק, ובום, עושה פלש לסל, ואז הוא מקבל את הכדור. אלכסנדר, ויתר על השלשה בשביל להיכנס פנימה על האנטר, עושה עבירת תוקף. ואומר לו עמית בלק. קודם כל בוא תראה פה, אתה רואה, ליג'ה בריינט עולה וקליל לוקאס שם מנסה לחכות לו מעל החסימה, זה הנעילה מלמעלה. אז הוא עושה את הפייק הקטן, ואין לחץ של גילינסקי על הכדור, וקריס ג'ונס רואה את כל הזוויות. איזה בולט פס, כמו שכתוב בספר. בצד השני ראינו את העברת התוקף של אלכסנדר, אומר לו עמית בלק, you went through him. עברת דרכו, מה אתה רוצה? קודם הוא ניסה עם 3 לעבור בתור, עכשיו רק לאחד, מה זה? זה הקלה. מכבי ביתרון קטן. עוד אין נקודות ברבע הזה, הנה האנטר. בלייזר לא יכול לקבל את הכדור. בריינט יכול, בריינט מסתובב. בריינט מחטיא. שחקן מצטיין, מי יהיה? אתם בוחרים. זה לא פרטים, בסוף יש עובר. הקהל בחר. פנדור טובה יותר פי 5 מהמתחרים. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. ימי מחירות לרישוי 2021 על כל דגמי מזדה, 27 בנובמבר עד 11 בדצמבר. אוראו מציגה, נשנושי אוראו שהם כל כך, כל כך. אין פאנץ', יש קראנץ'. חדש, נשנושי אוראו קראנצ'י. מקרי בקו עם טכנולוגיית אבר פרש, שומרת על טריות הירקות לאורך זמן. מקרי בקו. אלייג'ה בריינט שם את מכבי בפלוס 4. אלייג'ה בריינט בכלל מחזיק בנתון פסיכי. הוא מוביל את הליגה באחוזים ל-2, אמנם בשני משחקים עד המשחק הזה, עם 90%. אלו מספרים של שקיל אוניל בפריים באימון. מדהים. נהריה מכריחה מהלכים. כל אחד מחפש ברגע נתון לעשות את המהלך במקום לחזור למשחק הקבוצתי. הנה בריינט. ג'ונס, חופשי להרים את השלשה. מחטיא אותה, מאבק שם על הכדור החוזר, והוא משתלב. נדבר עוד פעם על הטכניקת קליעה שלו, שדיברנו בשבוע שעבר מספיק. בוא נגיד סגנון שלא רואים כל יום, בכל ליגה, בכל... תראה, הוא מאופק בינתיים, הוא לא מכריח דברים. אני נברתי בנתונים שלו, אני קונן למשחק, תראה, הוא לא אסיסטים בטורקיה, מה שפה אנחנו לא רואים כמות מספקת, הוא לא מפעיל את הקבוצה, ראינו את זה במשחקים הקודמים, היינו יותר... אפתי, אבל בוא נגיד, אני מעריך שהגיעו לרגעי ההכרעה, הוא נסה לקחת כמו שווילבקין ודורסי לוקחים על עצמם. מה שעוד אנחנו לא רואים בינתיים בדקות האלה, זה נקודות של נהריה. אין לה כאלה בכלל, מתחילת המחצית השנייה. נכון? נכון, עם 3 נקודות באיזה 4 דקות.
אלכסנדר רוצה את השלוש, מקבל את השלוש! צרכו לו שוט, שוט, צרכו לו כל הספסל. עכשיו, בשקט שיש כאן במשחקי הקורונה, שומעים לחישות. אז צעקות קל וחומר, ואלכסנדר, צולף. נותן לו אנטר עם הניסיון, אתה צריך לדעת כמה זמן יש, לשבת לו על היד הקולה. אז עכשיו הוא מכניס כדור טוב לקלויארו, שמעדיף את בלייזר לשלשה. בלייזר אין אינאו. לא סוגל להריבם, כאן ללוקס, מול יותר מדי כחולים מולו. עדיין עושה את ההטייה, עושה את החדירה, סוחט את העבירה. הולך אל הקו, יכול שוב להפוך את המשחק לטובת הקבוצה שלו. לוקח הפוך בחסימה, לא הולך לחסימה, לכאורה מכריח את הגנה לשמור ככה, לוקח את מה שנותנים לו, לא נותנים לו את האמצע. דני פרנקו גם צועק לו, גוד טייק. אני חושב שהיה פה עכשיו כל כך שקט, שב... בצור, פה בלבנון שמעו את השקט ונותנים ללוקס להתרכז. ביטחון שדה, שלא ידעו איפה אנחנו נמצאים. זרקתי בגדול. נקודה יתרון לנעריה. זה חוזרת יפה עם 5 נקודות רצופות. לוקס גם הוא כבר עם המספרים היפים שהוא הרגיל אותנו אליהם. גם לוקס בדאבל פיגיוס יש לו 11, כשמעליו רוטר עם 13. ג'ו אלכסנדר, 5.55 לסיום הרבע השלישי. קבי תאיב רוצה להשיב לעצמה את היתרון עם ג'ונס. סנדי כהן. שתי חדירות טובות היו לו ברבע השני, נותן את הכדור הזה להנטר. לא מצליח להניש את ההגנה. נסוגה מתקיפה, נסוגה מתקיפה של אלכסנדר. לוקאס משתף את ג'ו. מה עושים? בווטרס לקבל. הגיע לבייסליין, שוב אלכסנדר, שוב לשלוש, שוב מרים, שוב צולף! שלשה שלישית של ג'ו אלכסנדר במשחק הזה, ודיברנו עליו שכשהוא פנוי, הוא יצלוף, ראינו את זה. זה בגללך, הוא רואה אותך, הוא חושב שוב החיובים. וואו, וככה מבצעים סייד פיק אנד רול עם אליהופ, מושלם. בריינט את הנטר. אחלה משחק יש לנו באמת, בטח התקפית, אין לנו תלונות, הכדור הולך לאלכסנדר שוב מול הנטר, נהיה שם הפיוט בין השניים. הופה! הופה! עמית בלק מסמל לספסל של נעריה שבא לקפוץ עליו, ראיתי הכל, עכשיו אני אכריז מה שהחלטתי. איך זה בשבילך? ג'ו אלכסנדר דחף אותו ראשון, מיד שמאל, תכף תראה. סתכל, סתכל, בבקשה. דוחף, דוחף, ופה יש את ה... זה היה עבירה קשה, לא הייתה עבירה אגרסיבית, שלא היה מגע מופרז, זה הכל. היה מגע יותר חזק ממה שהיה עד עכשיו. פרנק אומר לו, אם זה מה שהחלטת, אני איתך, וזה יפה. הכדור הזה יישאר של נעריה, גם אחרי הכנסת הכדור הזאת. בוא נראה את הכנסת הכדור. פעם, לאומי, מקבל. מגיע עד הטבעת לאומי, מעדיף החוצה את לוקס עם מבט פנוי! וזו שלשה שלישית רצופה של נעריה שמגיעה ל5 הפרש, ליתרון C. ולא רק זה, אנחנו מדברים פה על ריצת כמה? תרגיל אאוט יפה מאוד. 11-2. לאומי חתך, חזר וקיבל מדורגת, ואז הוא חדר ומצא שחקן פתוח ובום. בום זה גדי חפר אמר, לא אני. חושבים שאתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? לקוחות בנק הפועלים. אנחנו לשירותכם עם מגוון פתרונות וזמינים לכם באפליקציה, באתר ובטלפון. משהו גדול מגיע. קיה סלטוס, The Game Changer. חדש מפיצעד, פיצה לבנה עם רוטף שמנת, קמעין מוצרלה ופטריות. 1-750-60-70 פיצעד. לצהובים, לאדומים, לירוקים. מאות מוצרים עד 70% הנחה באזריאלי קום. וודקה 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה. להשיג ברשת בן המשקאות. מה קורה לכם ספציפית ברבע השלישי? אתה יודע, זה אומנם מוקדם בשנה, אבל עדיין צריך לשים לב לנורות אדומות. משהו ביציאה מהחדר הלבשה לא טוב אצלנו ברבע הזה, מכניס אותנו לבור, ואז ברבעים האחרונים אנחנו צריכים לרדוף. גם כשאנחנו מצליחים, לפעמים הבור טיפה קצת עמוק מדי. אז אנחנו מדברים על זה יותר במחצית שאנחנו יורדים לחדר הלבשה, על איך אתה מתחיל את הרבע השלישי,
לא יודע, יכול להיות שגם אני צריך להוציא את השחקנים טיפה קודם, או לצחק עם הזמנים. יכולים להיות לזה הרבה דברים שמשפיעים, אבל אנחנו צריכים לתת על זה את הדעת, כי משהו שם לא מסתדר לנו טוב, ואני צריך למצוא את הפתרון לראות בשלב הזה של העונה, איזה שינוי אנחנו עושים שייתן לנו דחיפה יותר טובה בריבה הזאת. די מהר גיבו את הנורות האדומות, הפרנקואים, כי הם אחרי איזה 2-3 דקות הקרות, מתפוצצים עכשיו עם 11 נקודות, 3-3 ברבע הזה. מה עושה מכבי תל אביב ביציאה עם פסק הזמן? נותנת את זה לסנדי כהן לשלוח את קלויארו לתוך הסל. להחזיר לכהן, מחטיא, אבל בנדר נמצא שם יפה מאוד לפוטבק ואין מפריע. כמה ריבאונד התקפה יש למכבי, סליחה? מכבי תל אביב עם ריבאונד התקפה עשירי. בבקשה. מתוך 24 ריבאונדים. אלכסנדר, מול קלויארו, לוקח אותו לסל. הדור הזה נשאר של נהריה אחרי הפעולה הזאת. ג'ו רוצה יותר מדי. כשהמשחק, כשהוא נותן למשחק לבוא אליו, אז הוא עושה את הסלים. אם זה בפוסט-אפ, אם זה בפיק אנד פאפ, שהוא פותח החוצה. אבל כל פעם שהוא מכריח, לא יצא מזאת כלום, תראה את הגילה. לוקאס לשלוש, פנוי. ימין המידי, הריבונד אצל בריינט. מה רואים השופטים? עבירה של בנדר. בר 17. עבירה שלישית לחובתו של בנדר. שלוש יש גם להנטר וגם לבריינט. היו בפאזברי. עכשיו איבוד כדור וסנדי כהן רץ קדימה. וביקורת של ספרופולוס פה לידינו לעמית בלק. אבל בלק מרגיע. יש ריקה באה מאוחר אחרי שני המסירות של מכבי. כן, כן, כן. פחות מארבע דקות לסיום הרבע הזה. ולקבל בכחול, סנדי כהן. ג'ונס. בנדר, מרים את השלשה הזאת, קצר. ריבאונד, לוקאס, אלכסנדר היה לרגע פנוי, לוקאס, אבל תראה איך הוא רץ את המגרש. רוצים אחריו כל הכחולים, שתף עכשיו את ווטרס, לאומי. יש לו שלשה פנויה, אור לאומי. חזק מדי בצד השני, בנדר כבר מגיע מתחת, לסל מחטיא עליה. איבד את האוריינטציה, איפה הוא בדיוק נמצא מהמסירה הזאת. לוקאס בצד השני, אין לו נקודות, איזה בלגן עכשיו. וספרופולוס יכניס את טיפר טולומאו ועוד קספי בהזדמנות ראשונה. תוצאה ללוח כבר איזה דקה וחצי שתיים, ללא שינוי. ראש הפרש נהריה, בריינט, ככה עושים 90% ו-2. שוב, ככה. אותו דבר, אותה תנועה שיאניס רץ אותה באולימפיאקוס לספנוליס. שהוא עולה על חסימה למעלה ואמסק את הבן שתיים, שם אותו על החסימה, בורח לתוך הטבעת. רק נקודה לנהריה, כדור ביד, ווטרס. ייכנס סקוט אצל פרנקו בהזדמנות, בינתיים ווטרס, מחפש את אלכסנדר אולי בתוך הצבע, או את בלוסום גיים לשלוש! שלושה רביעית כבר של נהריה ברבע הזה. הוא יוצא לחפר את הקאבל שם. כל פעם זה גם שחקן אחר, זאת אומרת, החבר'ה שם תופסים ביטחון מחוץ לקשת, גם לוקאס, גם אלכסנדר, גם בלוסום גיים, והנה בריינט. יופי לבנדר, מוציא החוץ לסנדי כהן, ג'ונס, בריינט, זה השחקן שמרים בשביל כולם. מדויק אלייג'ה בריינט, יופי של משחק יש לו, זה כן. הזזת כדור יפה, לא בפעם הראשונה של מכבי, במקום שנהריה נסו להיכנס לקווי מסירה כדי לתת איזה דיפלקשן ולהוציא אותה מהקצב. 17 נקודות יש לו לאלייג'ה בריינט וגם ריבאונד עכשיו. את כל ה-17 עשה ללא החטאה מכל הטווחים. כולל 3-3. עוד פעם, אותו דבר. הנה עוד 2 של אלייג'ה בריינט והיתרון חוזר. לתל אביבים. אותו דבר, פעם שלישי שמגן מחכה לאסוף שחקן למעלה, הוא מגב לכדור, אין לחץ על הכדור והכדור נכנס בקלות פנימה. פסק זמן, פרנקו, תראו את זה. תראה את לאומי, לא רואה את הכדור, ווטרס לא לוחץ את קריס ג'ונס. אלייג'ה בריינט, in the house. With the ninth pick in the 2020 NBA draft, the Washington Wizards select דני אבדיה. אני סופר מתרגש להתחיל מסע חדש, זה באמת משהו היסטורי בשבילי וגם בשביל המדינה. אני אמשיך להיות עם הרגליים על הקרקע ואני אעשה הכי בכבוד שיש.
נו, אם גיל ברק אמר שאלאז'יה בריינט is in the house, אז חייבים להראות למה is in the house. למה לא, תגיד? חוכמת משחק, הכל בשקט, הכל נקי. פה קליאת שלוש, שם הפוסט-אפ, פה לשים את הכדור על הרצפה, פה לעשות דיני. פשוט, אתה יודע, עוד אחד מהסליפרים באירופה. זאת אומרת, הוא בא דרך הלך ליורוליג והפך להיות שחקן לגיטימי ביורוליג. אנחנו מגירים עוד איזה מגה תותח שהתחיל באילת ונהיה כוכב ביורוליג ויגיע לכאן ביום חמישי. דרך טורונטו, לא? אוקיי, בין היתר. ג'ורדן לויד כמובן, זה ביורוליג, זה צרה אחרת של מכבי תל אביב, אבל היא נהנית בינתיים מערב פשוט מושלם, תרתי משמע, של אלייג'ה בריינט. אתה מנקה לו שני עיבודי כדור, אתה רואה באמת משחק ללא טעויות, עם שלושה אסיסטים, עם ארבעה ריבאונדים, 7-7-2, 3-3 מחוץ לקשת, 2-2 מן הקו, 3-3 והוא קולע לבד, כמעט שליש מכל הנקודות של הקבוצה שלה. שתי דקות לסיום הרבע, הפכפך הזה. אור לאומי עכשיו. סקוט חוסם. כדור הולך ללוקאס. סקוט רוצה ומקבל על בריינט. הוא כבר בתוך הצבע מנהר אותו. יופי סקוט, הגנה! כל כך יותר רחב, יותר חזק, יותר מוצק. עפיפונים, פלופ. אז הנה, אז אין שריקה לא לפה ולא לשם, וגם זה בסדר. שוויון 63 יש לנו, דיברטולומיאו גם. קספי מעדיף את בנדר, משתלט. העבירה היא על הרצפה, וזו העבירה האחרונה לתת. אריה נותנת אותה. עומרי היה חייב לסיים את זה, הוא היה בקרן, כבר בתוך הטבעת. לא זורק עומרי קספי. אפס נקודות עד עכשיו, זרק שלוש פעמים לשתיים והחטיא את כולן. הוא שומר את התשע לרבע האחרון, קפלן נגר אותו. תשמע, משחק כבר 8.5 דקות. נקודות לא תורם. כהן! כדור, נוגע בו האחרון. אחת לפחות אומר נועם גורדון, השופט שהיה הכי קרוב לאירוע הזה. הנה שוב, הזדמנות לנהריה להוביל. פרנקו מסמן תרגיל, ניב מסגב על הפרקט. אור לאום, מסקוט, בלוסום גיים ולוקאס. קיילן, נשאיר מאחוריו את סנדי כהן, מקבל את בנדר בחילוף. בלוסום גיים. שניים עכשיו עולים על סקוט, הוא מוציא כדור למסגב, יופי של מסירה ויופי של חסימה! וואו, אלאז'יה בריינט. השופטים אומרים בעבירה, על היד, וזו רביעית של אלאז'יה בריינט, שזה אולי הנתון הכי חשוב באירוע הזה. איך היה אומר נוריס קולמן בזמנו? Let me see. ככה זה כשזה... בוא נראה את החסימה הזאת. מסגב כדור נהדר, קשה לראות מכאן. היה מהיר מדי. הזווית לא הייתה נכונה, אבל פרנקו מבסוט. הפקודה שלו, כמו שכבר אמרנו, יכולה להוריד בבלוסום גיים, שעשה כמה מהלכים טובים במחצית הראשונה. בבקשה, תן לי את זה ב... בלאט. בפריים ביי פריים. לקח לו את היד, לקח לו את היד, לקח לו גם את היד. בלוסום גיים, תשמע, אנחנו הגענו לפה מוקדם, פחדנו מהפקקים, מהשיטפונות, מהגעתון, שיעלה על גדותיו, ממה לא פחדנו? ועוד לפנינו, היה פה בלוסום גיים שזרק לסל, רק שהוא לא זרק מספיק מקו העונשין, כי עכשיו הוא מחטיא פעמיים ונשארנו על שוויון, 63 דקה לסיום הרבע השלישי. די ברטולומיאו. סורוקולוס נשאר עם אלייג'ה בריינט, ארבע עבירותיו על הפרקט, מעניין, עכשיו זה מיסמץ' עם קספי ומסגב. אבל אף אחד לא רואה את קספי, אבל כן צריכים לשחרר זריקה, כי זה סוף שעון, בנדר, קספי, כלום, 0-0 על השעונים. וגם אם יהיה פה עוד זמן להתקפה של מכבי... 24 סקנדס. לא, אין. הנה, עכשיו ראינו דוגמה איך די ברטולומיאו לא קורה מצבים נכון. כי אם קספי נשאר עם מסגב והכדור לא מגיע אליו, הסימן... שאיך אומרים? הוא לא הגיע אליו איזה 5-6 שניות. כן, אנחנו ראינו גם שהוא לא מסתכל בכלל לכיוון, וזה החוש לקרוא את המצבים האלה. תראה את הלחץ של מכבי תל אביב, אבל איכשהו הכדור הזה מגיע ממשגב ללוקאס. ימהר פה, יהיה 2-for-1 לנהריאנים ברבע הזה, אז הוא כן ממהר וכן מגיע לטבעת, מוציא לבלוסום גם שמוציא למשגב, שלא מרים את הזריקה. 2-for-1 כבר לא יהיה פה, חדירה של משגב תהיה על בנדר. עבירה הוא מוציא, משתמש בטבעת כמגן,
בעיניי מרוויח את המקסימום מהמהלך הזה. אנחנו ננצל את ההפוגונת לקרוא לכם לבחור MVP למשחק הזה דרך הפרטים הללו לשובר מנה. אינטרנט הסיבים של סלקום לביצועים חזקים ובמהירות עד ג'יגה אחד לצפייה בתוכן 4K. הטלוויזיות של LG בבלק פריידי, איזה מחירים, איזה הנחות, יאללה אני רוצה לקנות. MGZSEV, הרכב החשמלי הנמכר ביותר בישראל. עכשיו במחיר מחשמל. MG! פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר. חזר לו היתרון לנעריה. דרך למסגב, דרך שתי זריקות מוצלחות. מקו העונשי. שניות אחרונות של רבע, אין, יש הבדל של אולי חצי שנייה בין השעונים, משהו זניח לגמרי, דיברטולומיאו מוריד שעון, 10 לזרוק, כדור הולך לבלייזר. עכשיו רק 6 שניות שהכדור חוזר לג'ון די, מול אלכסנדר, רוצה לקחת אותו לסל, 3 שניות, אלכסנדר לא מסתדר עם ברטולומיאו שמפרפר אותו, שם לו את השתיים על הפרצוף, ושולח אותנו להפסקה בין הרבעים, בשוויון. מדבר בעיקר על הגנה לפני הרבע הרביעי. קצת התאמות פרסונליות מול מי שהכי אימו בנעריה, דגש מיוחד מושם על אלכסנדר, אבל הגנה באופן כללי בצבע, זה הדגש שהקריא של ספרופולוס לקראת הרבע הרביעי. תודה, תודה, עומרי כספי, מחפש אולי זריקה ראשונה הערב שתיכנס לו, זה לא קורה, אנטר מתקן בשביל כולם. תן לו אנטר, זה רוחב, זה גובה, זה סייז. שם את מכבי בפלוס קטן, אלכסנדר, נסגב איתו. ווטרס. כדור הולך למסגב. עם החדירה עם מסגב, מוציא החוצה, בלוסום גיים זורק בזמן ובמדויק. השלשות, זה הסיפור בדקות האחרונות, במחצית השנייה. אחרי פתיחה נוראית מחוץ לקשת של נעריה, היא כבר על 44%. וככה מסיימים התקפת מעבר. כן, אוס בלייזר איז, כדרי רביעת שמאל, אוטלו אנטר אף לטבעת, אבל הסיפור זה בלוסום גיים. פורוורד, בחירת דראפט של סן אנטוניו, עונה ראשונה באירופה. בין העמדות, וזה מסוג השחקנים שאנחנו מחפשים בארץ, את הפורוורדים שיכולים לשחק גם בחוץ ולשמור גארדים, ויכולים גם לשחק בפנים ולקחת ריבאונד. 14 נקודות יש לו, 7 ריבאונדים, 0 איבודי כדור, 2 מחוץ לקשת מתוך 3 ניסיונות, כולל זו היפה הזו מהפינה. 2 רצופות, אני חושב. הייתה לו אחת ברבע השלישי, יתרון, שוב נע מקבוצה לקבוצה, אלכסנדר רוצה להחזיר את זה ללבנים, הוא מחזיר, אלכסנדר בתצורה המסיבית שלו הזאת יודע לנצל את המסה כדי לקחת כולם על הגב. כן, הטיית קליעה ואז פילס לעצמו את הדרך. דיברטולומיאו, קלו יערו, סנדי כהן בפינה פנוי, דיברטולומיאו עוד לא זרק הערב, בטח לא מבחוץ, עכשיו הוא מדייק. ג'ון די ברטולומיאו, נקודות ראשונות, רק 2 דרך אגב במהלך הזה. למה ניב מסגב צריך לעזוב מהפינה ההיא, ללכת לעזרה כל כך עמוק? לא, קיבל 3. 3 נקודות, 2 זה ההפרש. אלכסנדר, רוצה 3 גם הוא? בום! אלכסנדר. עכשיו הוא מסתכל לספסל של דני פרנקו. תגיד, אני כמו תקליט שבור, אנחנו יודעים שכשהוא פנוי, הוא לא רק זורק, הוא גם קולע, יש לו 4 מ-5 מחוץ לקשת. עם 3 מהן במחצית הזו. יתרון חוזר לנעריה, אולי יחזור עכשיו למכבי, חוזר גם חוזר, אז השלשות פה עכשיו מתחילות להיערם לשתי הקבוצות ושתיהן קולות מעל 40%. 47 לנעריה מול 41 של מכבי תל אביב. כן, ועכשיו מכבי מישהו על הטעות ההגנתית. על הטעות האנטית של ג'ו אלכסנדר. הוא שרק נועם גורדון, אבל לא סימן. הנה, בוא תראה פה את ג'ו אלכסנדר. ג'אב אחד, בום, ומרים את הכדור. ופה את הסיפור. הוא הלך לעזור כל כך עמוק על די ברטולומיאו, אז אף אחד לא היה ברוטציה. ווטרס. די ברטולומיאו נדפק אליו, ווטרס מנער אותו מעליו.
עבירה של ג'ון די, אומר מאירסון, בדרך לסל, לא בסוף המהלך, אלא בדרכו, לתוך הצבע. ודי ברטולומיאו יורד לספסל, המון עבירות למכבי תל אביב. גם בנדר וגם בריינט עם 4, הנטר עם 3, די ברטולומיאו עם 2, על הספסל עכשיו. ווטרס, אלכסנדר מדפיק חסימה שם. ועוד אחת. ווטרס מגיע את הבא, דומיניק ווטרס. וזה סל של ג'ו אלכסנדר. הוא ביקש את החסימה השנייה כדי לנתק את המגע, והוא דפק שם וואחד חסימה, גיל. שוויון 75, פחות משבע דקות לסיום. בלייזר רוצה את הסיבוב הלאומי, לא יכול לזרוק, קלו יארו. שתף את ג'ונס. אנטר מגיע לפיקרנול הגבוה. בלייזר, קלו יארו בפינה מרים. קלו יארו אוהב את הזריקות האלה מהפינה, אבל מחטיא הפעם. סנדי כהן על הבאזר, אף אחד לא שם עליו גוף, נגיע קלה עם הציפורניים, שווה שתי נקודות. ווטרס עכשיו בתוך הצבע, ווטרס! שתי זריקות מרוויח. תשמע, יש לנו פה סקור מטורף. בוא נראה פה את ווטרס, פיק אנד רול ראשון. ג'ו אלכסנדר מסמן לו, בוא תחזור. הוא ברח ג'ו אלכסנדר לפני החסימה באיזה מישהו פייק, וווטרס באמת מזכיר את ווטר של העונה הקודמת. 22 נקודות משותפות, ארז, נקלעו ברבע הזה. בשלוש דקות וחצי של כדורסל. איזה זמן שלנו? יד חוזרים, המשך האקשן. חושבים שאתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? בכל מפגש עם החבר'ה זה ברור. עם אינוקסי 5, אתה חזק מול הגנטיקה. Factory 54, Black Friday, עד 40% הנחה. Factory 54, COAL. טורנדו VRF Box, זה חיבור מגוון מזגנים למנוע אחד מושלם. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. מצטרפים לפניקס סמארט, רוכשים ביטוח מקיף וחובה, ומקבלים עד 48% הנחה בביטוח המקיף. Time to get the gato. Gato Negro. Who cooks the best on this roster? I guess Jaron. Jaron Blasting Game says he's the best. He's proven it so far. He had one mishap on Thanksgiving, but... What mishap? Now you have to elaborate. His dressing was terrible. His dressing was terrible. We had a Thanksgiving dinner. It ended up well, so we've been doing good. He barbecued some hot dogs and some hamburgers for us the other day, so it's getting better. We're good. We're good. Good luck. Happy Thanksgiving. לכל מי שחוגג חגג ויחגוג, בוא נאמר את זה. יאללה, אוכלים טוב בנהריה. לוסום גיים את ווטר. זה תזריקות עונשין לדומיניק קפלן, עדכננו. שוב ענייני הגנה במכבי תל אביב. סורופולוס אומר, בסופו של דבר זה יתנקז לזה, לכמה תשמרו ואיך תשמרו בהגנה. מדבר על להיות אקטיביים, על ידיים פעילות, מכוון בדיוק מתי הוא רוצה גם טרפים בסיטואציות מסוימות, אבל אומר, הגנה זה מה שינצח כאן הערב. תודה, תודה. הנה ספרופולוס לפני שניות אחדות. מורה ומחנך. איך אתה אוהב להגיד את התוצאה עכשיו על הלוח? תגיד אותה. שבע, שבע, שבע. שבע? כי אתה יודע. שוויון. שוויון? וכמה נשאר זמן? מספיק. שש, שלוש, שלוש. די, נו. אל תכריח פה. למכבי תל אביב אין עבירות לתת יותר ברבע הזה. לנהריה יש את כל העבירות לתת, שזה ארבע. עד שילכו לזרוק. וזהו בלייזר. נהריה באזורית שלה שמתחלפת לאישי. משאירה חמש שניות על שונה 24, ג'ונס צריך לאלתר. מרים את זה. מדויק, ג'ונס, יש לו תמיד את השלשות האלה בשקט, שאתה לא מצפה. וזה רבע עם מבול של שלשות. שני הצדדים. לוקאס. משאיר שניים מאחוריו, מגיע עד הטבעת. ג'אמפ שוט רך, אבל חזק מדי. אנטר מתקה דרך ג'ונס. גילינסקי נדפק לג'ונס עכשיו. הלו יארו. בלייזר מקבל, take your time, צועקים לו פה מהספסל לידינו. בלייזר, סבתא שתיים וגם יולך אל הקו. מאוד מרוצים פה, אני מדבר הרבה על הספסל של מכבי, כי אנחנו פשוט מאוד מאוד קרובים לצוות האימון התל אביבי, ועל זה אמר סקרופולוס, take your time, אל תמהר. זה על מה הוא מדבר. ראינו שזה בא מהספסל, כי יאניס ביקש שהכדור ילך פנימה על אור לאומי.
צריכים לראות האם הזריקה של ג'ונס הייתה שלשה או אולי דרך על הקו. לנו קשה היה לראות האמת. זה מוציא אותי מהכלים. שלושה שופטים, על מה אתם מסתכלים? למה צריך את המוניטור השלשה? באמת אני שואל. 6-10, אנחנו רוצים לראות אם זה 2 או 3. אנחנו סימנו במגרש שלשה. תודה. שימו לב לרגליים של ג'ונס. מפה קשה היה לראות, כן. פה זה נראה כמו שלשה. פה אני לא יכול לראות. מה שלוש? נראה פה. רגל שמאל אולי. כן, תן לי עוד אחת. שים לב לרגל שמאל. קשה מאוד לראות. תן לי למטה, למטה. לא. אז הזווית הקודמת. לא, אחת אחריה. פה רגל שמאל, אולי דורכת, אולי. פה... טיפה? אין ראייה חד משמעית. תשאר עם ההחלטה במגרש. כן, גם התחושה היא ש... יש כאן שלשה, בלי קשר לזה שהמצלמות שלנו התקשו להוכיח לכאן או לכאן. אז השלשה מאושרת. תזכיר לכם, זו ההחלטה המקורית. ואם אין קביעה חד משמעית הפוכה, אז ההחלטה בעינה נשארת. אוס בלייזר פתח את המשחק הזה טוב. יש לי עכשיו 3 נקודות עם הזריקות על הזריקה הזאת, והוא כבר על 13 ב-20 דקות פרקט. גילינסקי, שוטף את לוקאס. סקוט יוצא גבוה, מקבל. לאומי, שוט גילינסקי. לוקאס, סקוט, מוציא את לאומי בפינה לשלשה, זה קצר. מכבי תל אביב עכשיו מרגישה שאפשר לייצר כאן איזושהי בריחה שתקשה על נהריה לקמבק אותה. שידרו יותר אגרסיביות וחדות בהגנה הזאת, למרות שלאור לאומי קיבל קליעה פתוחה בסופו של דבר. שלו יארו. שוב התקפה תל אביבית מגיעה לסוף שעון. שוב ג'ונס, איזה שיירים שלשה או יעשה חדירה. יעשה נקודות, זה בטוח. והריצה של מכבי תל אביב היא ריצת 8-0 תחת הכותרת קריס ג'ונס. חמישי ביורלי מכבי תל אביב מול הכוכב האדום. חמישי, שידור ישיר בערוץ הספורט. מרכזים, מודי, בוני וגוטמן מחכים לכם באולפן. אולפן המשחק המרכזי, שידור ישיר מערוץ הספורט של ישראל. See, in your offense in the league, your three-point percentage has been below 30% in each league game. What do you have to do to improve that stat in the league? To get better of options to shoot and to shoot with more confidence. לזרוק עם ביטחון זה תמיד טוב, וזה מה שעושה מכבי תל אביב במחצית השנייה. 8 שלשות יש לה במשחק כולו, 8 בדיוק. יש גם לנהריה, מכבי זרקה זריקה אחת יותר, ששם את האחוזים שלה על 42 מול 44 של נהריה, וכמו שכבר אמרתי, סקור מאוד גבוה. מכבי תל אביב קלעה בכל הרבע השלישי 20 נקודות. ברבע הזה כבר קלעה 20, ואנחנו רק במחציתו. במינוס 8, אולי רגע של משבר מבחינת נהריה, נראה איך היא יוצאת מפסק הזמן כדי לחזור לעניינים. סוף שעון גם להתקפה בלבן. לוקאס לוקח את כולם פנימה, לאומי צריך לאלתר, לאומי בתוך הטבעה, טוב לאומי. עבירה, ננצל אותה כדי לקרוא לכם לבחור שחקן מצטיין. מהפרטים, בסוף יש עובר מתנת. וודקה 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה. להשיג ברשת בנה משקאות. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלצ'ולר שחם, הפנסיה הנבחרת. עכשיו בלווינסקי טרייד אנד ליס, מגוון דגמי 2020 חדשים במחירים שלא כדאי לפספס. לווינסקי טרייד אנד ליס. הלב רעב לאסיה. זו יונה ראשונה של אור לאומי בן האריה.
היה בנוער של מכבי תל אביב, אחרי זה בעירוני רמת גן, בליצור אשקלון, בבני הרצליה. החמיץ את כל עונת 17-18, חלת הנשיקה, מי שזוכר. עובד 92-24, מקטין את ההפרש עכשיו ל-6. ג'ונס. הרבה זמן יורד מתחילת ההתקפות של מכבי תל אביב. אנטר חותך עכשיו, מסתובב ומדייק, נותן לו אנטר. אפשר להגיד עליו הרבה, אבל יעילות. זה השם המרכזי שלו, האמצעי שלו, יש לו 15 נקודות, מי שנרגיש 7 מ-10 מהשדה עם 6 ריבאונדים. תמיד במקום הנכון, בזמן הנכון, כולל עכשיו להדביק את החסימה הזאת. קודם כל בהגנה זה עניין של מיקום, ראית שהוא אסף את החיתוך הזה ש... ופה, אם תראה, הופ, במיקום, יד ארוכה, חוסן טוב בשתי הידיים. הנה ווטרס. אנחנו כבר בתוך 4 דקות האחרונות, אלכסנדר, 2 כפולים עליו, מי פנוי? אנטר כמעט חוטף, ווטרס, מעיף בסוף שעון, בשום מקום. צד השני, מכבי רצה. לא כל כך. קלויארו מרים עוד אחת לאנטר, נדחף שם באוויר. 2 זריקות לאוטלו אנטר, ויש תחושה שזה רגע של משבר נהריאני שיהיה לה קשה לצאת ממנו. וגם זה בא מהספסל, כי קריס ג'ונס לא זיהה את הזה, ואז יאניס רץ מטר לתוך המגרש וצעק קוד לפוסט-אפ. גם הזמן לא משחק לטובת נהריה. בהגנה, ברבע הזה היא פשוט מתפרקת הגנתית בינתיים. אנטר, מחתית הראשונה. תלו אנטר, ביורוליג זה שחקן של 62% מן הקו, בליגה 75. בכלל, נתון בולט, אתה יודע, בין... חיפשתי נתון שיבליט את מכבי תל אביב של היורוליג למכבי תל אביב של הליגה כמה שיותר סטרילי, וראיתי את האחוזים מקו העונשין, 72 ביורוליג מול 76 בליגה, זה מקו העונשין, זריקות פנויות. אתה זוכר ברבע השני שנהריה חזרו עם הרכב 3 הפוינט גארדים? אז עכשיו זה שוב ההרכב הזה, ויאניס ישר הגיע והכניס את אלג'י אבריין במקום אוס בלייזר. לוקאס בסוף שעון, מחתי. מכבי תל אביב יכולה להוביל ביתרון דו-ספרתי. נהיה ותעשה נקודות בהתקפה הזו. 1-3-1 של נהריה. רוסינגי מתחת לטבעת, אבל הוא צריך מקביל לכדור, ואז הם עוברים לאישית. ווטרס דוחף שם את קלויארו, יש עבירות לתת, אפילו עוד אחת כזו, אם תרצה נהריה. עבירה רחוקה מן הסל. שלישית של ווטרס. לסקוט יש 3, ללאומי יש 4 מעל כולה. זה בצד של פרנקו. זה היה קצת יומרני, הניסיון הזה לאליו. עם כל הכבוד ליכולת הריחוף של כהן. לא השתגע על זה, יניס. כן, כן, מאוד. כי זה 1-3-1, וכשהכדור מוצא מהצד, זה כמו ווינג, אז יש איזה פיתיון ללכת לאלכסון הזה. אלכסנדר, חצי מרחק. כדורים לא נכנסים לנהריה. וכל שנייה שעוברת מקרבת מכבי תל אביב ועוד ניצחון ליגה. בריינט? מחפשים את הפוסט-אפ על... סנדי טוקלויארו, זה מה שרוצה... סטורופולוס זה כבר לא יקרה, יש את בריינט ל3. החטאה הראשונה של אלייג'ה בריינט מאיזשהו טווח הערב. הרס לעצמו משחק מושלם. הוא גם לקח זריקה לא טובה. נכון. ווטרס לאלכסנדר, 2 עליו. מישהו הוריד לו את היד, השופטים נותנים לשחק, כהן לאחד על אחד מול מסגב, עבירה אין, נקודות, יש, כי אלייג'ה בריינט מגיע להניע עוד 2. אתם זוכרים את ה-7-7-7-7? 13-2, זו הריצה של מכבי תל אביב מאז, 2-0-6 לסיום. שחקן מציין, כבר בחרתם? זה הזמן. אלו הפרטים, בסוף יש שובר, מתן.
Factory 54, Black Friday. עד 40% הנחה. Factory 54, Shop Now. אהורה, במבצע לחברי מועדון בהצדעה. עד 300,000 שקלים הנחה בפרויקטים ברחבי הארץ. Time to get the gato. Gato Negro. פטישון? לך על ההנטר. הנטר. אל תהיה ילד. שימו לב, שימו לב, שימו לב, שימו לב, שימו לב, שימו לב, שימו לב. אם אתם רוצים לקבל סקופים, אם אתם חייבים להיות הראשונים שנחשפים לפרסום בלעדי, יש לנו פיצ'ר חדש במיוחד בשבילכם באפליקציית ערוץ הספורט, חדר החדשות, חדר החדשות, המקום בו תקבלו את כל האמת, כל האמת, כל האמת, כל האמת, כל האמת, בזמן אמת, ישירות ממני, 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 מכל אנשי ערוץ הספורט. חדר החדשות, עכשיו באפליקציית ערוץ הספורט. קפלן, עדכון בבקשה, אנחנו איתך. קודם כל מרגיע ספרופולוס, לא ענייני שופטים, לא ענייני טרשטוק, צריכים לשמור על הראש רגוע בזמן שנותר, ואומר, יש זמן שנותר, המשחק הזה לא גמור, דיבודי כדור זה הסכנה הכי גדולה, לכן התקפות ארוכות, חכמות, לקחת את הזמן. יפה יפה, תודה תודה. שתי דקות אחרונות מתחילות עכשיו עם ווטרס, אלכסנדר נועל את ג'ונס בתוך הצבע, אבל לא מקבל, בלוסום גיימרים של השעה, וואה. סנדי כהן זה זה שנמרח, אנג'לו קולויארו נמרח שם על השלטים. האמת שהבום הזה היה יותר מפחיד מכל דבר אחר. כי קולויארו בסדר, אבל ללד לא שלום. עמד יציב אלד? כדור נשאר אצל נהריה. בלוסום גיי, מסתבך ומאבד. אנטר יוצא קדימה, יש לו את סנדי כהן כבר פנוי, הכדור אפ לשמיים! זה מה שסנדי כהן יודע לעשות, זה אתלט פסיכי. והריצה התל אביבית נמשכת. בלוסום גיי! מרוויח פה את האנד וואן. היה ונשאר אחד המהלכים היפים בענף, האליופ, בהתקפה מתפרצת. כן, אבל שוב, כשנהריה מכריחים דברים, ההגנה של מכבי מאוד מנוסה, רג'ה בריינט מרים את הראש, בדיוק בטיימינג. 27-16, תוצאת הרבע הזה לזכות מכבי תל אביב, נשארת כך התוצאה גם אחרי הזריקה הזאת של בלוסום גיים, שעד עכשיו מקו העונשין 0-3. גם האזן שלו. גם תאי מתקרב את הניצחון, תרצה לקבע אותו עוד יותר עם עוד כמה נקודות. בריינט רואה את שעון ה-24, כתוב עליו 3. עברה לתת, ווטרס נותן אותה לא בכוונה, לא רצה. אבל זו השריקה. פרנקו יודע בתוך תוכו שבערב שכזה הוא יכול היה להוציא יותר מהקבוצה שלו, להלחיץ יותר את מכבי ואולי אפילו לצאת מפה מבסוט. כן, אבל גם הוא מחפש את ה... מעבר לחילופים שיהיו פה סביר נניח בסיפור הזרים, הוא עדיין מחפש את ה... האם דבון סקוט מתאים לג'ו אלכסנדר, האם אנחנו עוסק ביחד מבחינת אתלטיות. ג'אונס קצר! קולויארו ארוך. שירות כדור תל אביבי, 11 הפרש, 50 שניות לסוף. אלייג'ה בריינט. אלייג'ה בריינט, יש לו החטאה אחת בלבד כל הערב הזה, מחוץ לקשת דרך אגב. זו השלשה הרביעית שלו. לוקאס לא מצליח להחזיר, ואנחנו מדברים על ערב של 25 נקודות עם 90% ל-2. 9-10. אנטר רוצה שלשה, אוטלו, מדויק! כמה שהספסל התל אביבי מבסוט, מכבי תל אביב פתאום עושה מזה משחק של 20 הפרש משום מקום. אתה רוצה להגיד לי שעכשיו הבעיות טובות לרבע הרביעי? אני רוצה להגיד לך שכשאתה קולע, כשאתה סופג 33 נקודות ברבע, לצוברי, אתה בבעיה. בטח אם אתה קולע רק 16. זהו, המשחק הזה מאחורינו, מכבי תל אביב נשארת בלתי מנוצחת העונה, נהריה נשארת בלתי מנצחת,
98 מכבי תל אביב, 81